השני, כיפאון בהגנת אחי נצרת, ונראה למחפוד מנצל את ההזדמנות. פיבן, זה השפרצבוים, מריץ את קאינדה, הנה קאינדה, 1-0 למכבי. של בני בן זקן לאחר ניצחון במחזור הראשון 2-0 בהרצליה. קומדיה של טעויות בהגנת אפולה. איטלי גנון מחזיר את הכדור לרחבה. באמת שההפתעה הגדולה מהמגרש הזה מגיעה עם השער של אבי כנענה. אבי כנענה קובע 2 בשלב הזה, אבל אחי נצרת חוזרת למשחק הזה עם שער נוסף. 3 שערים תוך 3 דקות כאשר היא עולה ליתרון של 2. המענה של לוד היה מהיר, רז שביט בדקה 76. מנצל כאן עמידה של הלא טובה של ההגנה גם בעליו, אבל כעבור דקה אחי נצרת יוצאת להתקפה שלה. טעות קשה של פלזנטל, וכאן על הבקר, ניצחון הגדול מאוד של הפועל קטמון ירושלים על מכבי הרצליה. וכאן השער הנהדר הזה של אריאל הדר שקטמון, כאשר אריאל הדר ממשיך במהלך הנוסף לכיוונו של ברוכיאן, והוא קובע. דברים על הדפים, כי גם אצלנו פה הגולר. צריך לקחת את זה בחשבון. ובואו נראה עכשיו את עטר. בתוך הרחבה, עטר! ולירן עטר מראה לגילי ורמוט איך עושים זאת נכון.